בבקשה. תהני. מאמי? כן. את בחיים? כן. מה, אף פעם לא קיבלת כינוח כזה? מאמי מגניב וקורא, אבל תתלבש, תשנה. תותים? פללם פפם. תותים, פללם פפם. עולם אחר. יש בך את האש. אתה בן אדם בלי חוקים, בלי גבולות. אבל זה היה too much, baby. בוא נסיים את זה פה. אני אלך עכשיו. אני לא אשכח את היום הזה איתך, ואתה יודע את זה. אתה מרגיש אותי. תחזור הביתה עם הטרקטור. אוקיי. טוב. ביי. ביי. ביי, איזה יום. ביי. ביי. מה היא נבלה? פררם פם פם. תותים, בתור שחקנית. פררם פם פם. הייתי מצפה שהיא תדע שנקניקייה שמופיעה במערכה הראשונה, מופיעה גם באחרונה. היא פשוט לא שחקנית טוטלית כמו שהיא חושבת שהיא. והוא כבר בטופ פייב. הוא בטופ פייב, אבל אני חושב שהוא שגה, הטעות שלו, אתה בדירה של אחותך, אתה לא לובש חוטים.